המנער בשבת טלית חדשה שחורה כדי לנאותה ולהסיר הצמר הלבן שנתלה בה, כדרך שהאומנים עושים, חייב משום מכה בפטיש. ואם אינה חדשה או שחורה מותר, שאין דרך להקפיד עליה. ואף בטלית שחורה חדשה, אם אין מקפיד מללובשה עם הצמר שנתלה בה, מותר להסירו אף לכתחילה. מותר לכתחילה להסיר הנוצות מן הבגד בשבת, אף על פי שמקפיד שלא ללבוש את הבגד מבלי שיסירם. ומותר לנקות את הבגד מן הנוצות אפילו על ידי מברשת, והמחמיר להסירם ביד תבוא עליו ברכה. אם יש לו זרע פשטן או תפשיל על הבגד, מותר לקלפו ולהסירו בשבת, אף בבגד שחור וחדש, ומקפיד עליו. הלוקט יבלות שעל גבי בגדים, כגון היבלות שבבגדי צמר, שנשארו בהם מן ההריגה, חייב משום מכה בפטיש. ואפילו אם יש עוד יבלות בבגד, והוא לא ליקט אלא אחת מהן, חייב. והוא הדין אם נדחף קיסם בבגד קודם גמר הריגתו, וכשבא ללובשו בשבת, הסירו משם, חייב משום מכה בפטיש. שכל העושה בשבת פעולה שמסיימת וגומרת איזו מלאכה שהיא כמנהג האומנים, אף על פי שאין שם מלאכה על אותה פעולה, חייב משום מכה בפטיש, שכן דרך האומן בגמר מלאכתו מכה בפטיש על הכלי להשוותו מהקמימותו, וכן על האבן שבבניין להשוותה לחברתה. לפיכך המנפח בכלי זכוכית שהותח ועל ידי ניפוח נעשה כלי, וכן עצר צורה בכלי, ואפילו מקצת מן הצורה, חייב משום מכה בפטיש. וכן המסטט את האבן, חייב משום מכה בפטיש. המלקט יבלוד שעל גבי הבגדים אחר ההריגה, אינו חייב אלא כשהוא מקפיד עליהם להסירם בכוונה, כדי לייפות את הבגד, ואפילו אם לא היה נמנע מללבוש הבגד עם היבלות, כל שהסירם בכוונה חייב, אבל אם הסירם דרך מתעסק באלמה, פטור אבל אסור. ועדין, למי שחותך בסכין או במספריים את ראשי החוטים התלויים ביריעה במקום כישורם, כשניתק בחוט וכשרו, וכן קשים או קסמים דקים שנהרגו ביריעה בלא מתכוון, ונטלה ממנה לאחר הריגה, גמר מלאכה וחייב משום מכה בפטיש. אם נדחף קוץ או קיסם בבגדו לאחר שנגמרה מלאכתו ולבשו, מותר להסירם בשבת בנחת, באופן שלא ייקרה מהבגד, ואין בזה מכה בפטיש, שרק אם נדחף הקיסם קודם גמר ההריגה, וכשסיים ההריגה הוציאו בשבת, חייב משום מכה בפטיש. אך אם נדחף קוץ בבגד אחר גמר עשייתו, אין בזה חיוב, ואפילו לכתחילה מותר להסירו בשבת. וכן מי שנסתפחו בגדיו בקוצים או במסמר שבכותל, מפרישם בנחת, שמושך אותם לאט לאט כדי שלא יקראו, ואם נזדמן לו בכל זאת שנקרא לטלנבה, שהרי אינו מתכוון לזה. וגם לא הווה פסיק רשה, מאחר שמתנקם בנחת. הוא מתנתק מהם בנחת, לכן זה נחשב כאילו שאינו מתכוון. שלל שעושים החייטים שמחברים חתיכות לבגד תחילה על ידי תפירות גסות, ואחר שתופרים אותם בתפירות דקות ויפות, מסירים אותו השלל. אם שכחו ולא הסירו חוט זה של השלל,
אסור להסיר השלל בשבת, וגם אם נתן מקצת מן החוט ונשאר מקצתו, אסור להסירו בשבת. טלית של מצווה שהטילו בו ציציות לפני השבת ונסתפחו החוטים בעת קשירתם, אין להפרידם בשבת משום מכה בפטיש, אבל אם החוטים נסתפחו לאחר מכן, מותר להפרידם בשבת. מכנסיים רחבות שאי אפשר ללובשם רק על ידי שמכניסים לתוכם חגורה בשפתו למעלה, מותר להשחיל את החגורה לתוך הלולאות שבמכנסיים, ואין לחוש בזה למתקן מנה, מאחר והלולאות רחבות וגם עשוי להכניס ולהוציא. אולם אם מכניסים לתוכות, מאחר שדרך העולם לקושרם אחר כך, חיישינן שמה יקשור קשר של קיימה. מותר לקח בשבת את הכינים או שער לכלוכים מתוך בגד של אורות שואלים, או ממלבוש הנעשה מאור בהמה וכדומה, ואף שואלון לנתק מהצמר או מהשיער, מאחר שלא מתכוון לנתק את הצמר או את השיער, יש להקל. מותר לקרוך המצנפת על ראשו דרך לבישה, ואין נחוש בזה לתיקון מנה, אלא שבלאו הכי לא נהגו כיום במצנפת כזאת כלל. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.